ראיתי כתבה בכאן 11. הכותרת, כחצי מיליון תלמידים נפלטו בזמני הקורונה ממסגרות הלימוד. מערכת החינוך מפעילה מין קציני ביקורת כאלו, שמדברים עם הנערים והנערות ורואים מה איתם, מנסים לשכנע אותם לחזור וכו'. מה יש לומר על זה? א', מערכת החינוך ממילא בקריסה. מערכת חינוך שלא עוסקת בנפש האדם, במבנה הנפש בצורה עמוקה, שזה דבר שאני סבור שמאוד יעניין את התלמידים והתלמידות, להבין את עצמם, ללמוד תורת הנפש, ללמוד את הרע שבאדם ואיך לנטרל אותו, ללמוד את הטוב שבאדם ואיך להגביר אותו. יש הרבה מה ללמוד כאן על בסיס חוכמת הקבלה. כמובן הדברים מונגשים לתלמידים ולתלמידות לפי הגיל, זה ברור. אבל מערכת שמלמדת את המדעים השונים כמו מתמטיקה, פיזיקה, גיאוגרפיה, היסטוריה וכו', זאת מערכת שאין לה זכות קיום. זאת מערכת רקובה מתחילתה. מדוע? הנה אנחנו רואים בשבועות האחרונים התפרסמו כמה וכמה רופאים דגולים, פרופסורים, שנתפסו בהטרדות מיניות חמורות ביותר במטופלות שלהם. אז מה אתם ההורים חושבים? שהעיקר שהבן שלי יהיה מבריק בכל המדעים האלה, בכדי שהעתיד יהיה נכון לפניו, שיעשה קריירה. אבל אנחנו רואים שזה לא העיקר, לא להיות רופא ולא עורך דין, כי אנחנו רואים שאחד אחרי השני, רופאים דגולים ועורכי דין וכו' וכו', נתפסים בדברים החמורים ביותר, באלימות קשה נגד נשים ונערות. אז קודם כל צריך ללמוד להיות אדם, אחרי זה להיות עורך דין או שופט או רופא, אבל קודם כל צריך ללמוד להיות אדם. והלימודים הללו לא כלולים בכלל במערכת החינוך. מערכת חינוך כזאת באמת היא רקובה, ואני לא מתפלא על הקריסה שלה, כי הקדוש ברוך הוא איננו מעוניין במערכת חינוך כזו. ואני לא מתפלא על זה שהתלמידים עוזבים את מערכת החינוך. זה לא עניין טכני, כאילו, כמו שמציגים את זה, שזה הכל במקרה, ואין לתלמידים כוח להתחבר ללימודים בזום. זה הכל תירוצים. אבל מאחורי כל זה עומד בורא עולם, שהוא זה שבונה את כל התרחישים הללו. והמטרה היא לבנות מערכת חינוך חליפית אחרת לגמרי, שתתאים גם לדתיים וגם לחילונים, כאשר הדגש הוא ללמוד לימודי נפש ולהשתמש במקור של כל הדברים הללו, שהוא ספר הזוהר הקדוש. מקור לימודי הנפש והנשמה של האדם. אני בטוח שכאשר עם ישראל יכונן
מערכת חינוך חליפית, ובנים ובנות כבר מגיל צעיר ילמדו ויתורגלו בדברים הללו, נצמיח כאן דורות אחרים לגמרי. מערכת חינוך כזאת לא תפסיק את פעילותה בגלל קורונה. אנחנו יודעים לאורך שנות ההיסטוריה היו כל מיני גזרות קשות על היהודים, אם זה על ידי היוונים או הרומאים או בגלות ספרד. תמיד תמיד הגויים חיפשו לנתק אותנו מתורת הנפש, אבל אנחנו אף פעם לא הפסקנו. פשוט תלמודי התורה המשיכו לפעול, אם לא בגלוי אז בסתר, והגם שהמלמדים והמלמדות והתלמידים והתלמידות ידעו שהם מתחייבים בנפשם, כי אם הגויים תופסים אותם זה מוות, אף פעם לא הפסיקו. מדוע? כי הם חיינו ואורך ימינו, כך כתוב. גדולי ישראל בכל הדורות סיכנו את עצמם בלי לפחד, כי התורה היא תורת חיים, עצם החיים, לא גיאוגרפיה ופיזיקה, אלא זה ממש עצמות החיים. קודם כל מבחינה אנושית, ללמוד להיות אדם, להפסיק להיות חיה. ואנחנו רואים שכל הפרופסורים למיניהם, שהם מקצוענים בתחום שלהם, אבל נתפסים כל שני וחמישי באלימות כלפי נשים ונערות וכדומה, אם כן מה שווה כל זה? זאת חברה רקובה שמתחפשת בתחפושת הומנית, אבל שום עלה תאנה לא יכול להסתיר את הערווה, את הכיעור הגדול שיש כאן. ולכן חובה עלינו לבנות מערכות חינוך חליפיות שתתאמנה לדתיים וגם לחילונים. מערכות שתעסוקנה באדם עצמו, קודם כל, לימודי האדם. מי הוא האדם עצמו? הרי זה ודאי שזה לא הגשמיות, הגוף הגשמי. זה לא האדם. לא הידיים ולא הרגליים, לא הלב ולא המוח. זה לא האדם. האדם הוא ישות רוחנית וצריך להבין אותה. ללמוד את הישות הרוחנית הזאת. ממה היא מורכבת? את האור שבה ואת החושך שבה. אני בטוח שנוכל לגדל דורות אחרים לגמרי. וקודם כל המורים והמורות בעצמם צריכים להשתלם בזה. איך נוכל לבנות מערכת חינוכית אם המורים והמורות הם בורים ועמי הארצות, והם בעצמם ייתכן ורחוקים מהגדרת אדם? אני רוצה לומר שהקדוש ברוך הוא מפרק את מערכת החינוך ומפרק את המערכות החברתיות בכדי שאנחנו נבנה אחרות. זה לא קורה במקרה כל הדברים הללו.